אהלן, ברוכים הבאים לעוד פרק בסדרת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי, והיום אנחנו מדברים על אחד מסרטי האקשן הגדולים ביותר של ה-80s ואולי של כל הזמנים, בפרנצ'ייז שיש מצב שמסרב להיגמר. אז היום אנחנו בסרט מספר 56, וזה, אני חייב להודות מראש, זה מיקום מאוד מאוד גבוה לסרט שברמה הקולנועית אני אהיה הראשון להודות, שאין בו שום דבר מיוחד או יוצא דופן או מהפכני. זה פשוט סרט שאני כל כך כל כך אוהב, זה סרט שגדלתי עליו וראיתי אותו אין ספור פעמים בווידאו, ואז כשהוא יצא ב-DVD, גם ב-DVD ראיתי אותו אין ספור פעמים, אבל בעיקר בווידאו. זה ממש סרט ילדות שלי, סרט של כבלים פיראטים, סרט של ערוץ 4, סרט שבכל פעם שאיכשהו אני נתקל בו, אני מניח את השלט או את העכבר וצופה בו מהנקודה שהוא התחיל עד הסוף, ואני מכיר כל משפט וכל פריים וכל שוט, הכל אני מכיר בו בעל פה. ועם זאת, אני, כמו שאמרתי, יהיה הראשון להודות שאין בסרט הזה שום דבר קולנועי באמת באמת יוצא דופן או מהפכני. לפני שנתחיל לדבר על הסרט, אני שוב רוצה להודות לכם שאתם פה, ואם אתם נהנים מהתוכן הזה ומהסדרה, אז תנו איזה לחיצה על הלייק, תנו איזה לחיצה על הסאבסקרייב, אולי אפילו תרצו לרשום משהו בתגובות. היום אנחנו מדברים כאמור על סרט מספר 56, והוא נשק קטלני. ושימו לב שיש פה את נשק קטלני 2, יש פה את נשק קטלני 3, ויש פה את נשק קטלני 4. ועם זאת, את נשק קטלני 1 אין לי בגרסה מקורית, ומעולם לא היה לי, ואני באמת חושב שאני גם לעולם לא יהיה לי, ויש בזה איזשהו קטע. פשוט את הסרט הראשון, את נשק קטלני 1 של ריצ'רד דונר, ראיתי באמת אין ספור פעמים. אני לא יודע להגיד אפילו כמה פעמים ראיתי אותו, רק לפני כמה שבועות ראיתי אותו עוד פעם, ואין לי אותו בגרסה מקורית, ואולי זה הקטע, שמרוב שראיתי אותו כל כך הרבה פעמים, דווקא את הסרט הזה אין לי בגרסה מקורית. אני גם באמת זוכר את זה כאילו זה היה אתמול, את הפעם הראשונה שראיתי את נשק קטלני 2. הלכתי לוידאומט ביום שישי בערב, ההורים שלי נתנו לי את הכרטיס אשראי, והסתכלתי שם על כל הסרטים, ופתאום ראיתי את חסינות דיפלומטית, ככה קראו לזה אז בישראל, לא קראו לזה נשק קטלני 2. אז ראיתי את חסינות דיפלומטית עם תמונה מכוערת שאין כדוגמתה, אבל מה? ראיתי את מל גיבסון וראיתי את דני גלובר, ומיד ידעתי שמדובר בסרט ההמשך לסרט שכל כך כל כך אהבתי. וכמובן שלא התאכזבתי, זה היה אחד הערבים היותר כיפים בילדות שלי. אבל בואו נדבר שנייה על נשק קטלני 1, לא על 2 ולא על 3 ולא על 4, שלקחו את כל הפרנצ'ייז הזה למקום של קומדיה. בואו נדבר על הסרט הראשון. ולפני הכל, גם התוודות. אני באמת לא יודע להגיד לכם מה הסרט הטוב יותר, הראשון או השני. כי באמת ששניהם נהדרים, ואני חושב שניהלתי את הדיון הזה ואת הוויכוח הזה עם חברים, ובעיקר עם נועם סטולרמן, שמסרב להגיע לפורמט הזה להתארח. אז ניהלתי את הוויכוח הזה עם נועם סטולרמן, לדעתי, עשרות פעמים, על מה יותר טוב, הראשון או השני. בינינו הראשון טוב יותר, אבל אני מאוד מאוד אוהב את השני. אבל בואו נגיד שהראשון טוב יותר, ועכשיו בואו נדבר על למה. ולפני שנדבר על למה, על מה זה נשק קטלני לטובת מי שלא ראה. נשק קטלני מספר על שני שוטרים, מרטאו שמגלם אותו דני גלובר, איש המשפחה המסור, הבומר, הוא חוגג 50 איך שמתחיל הסרט, והוא רק רוצה להעביר את שארית הזמן שלו במשטרה בשקט. לעומתו, ריגז, הלוס קאנן, הפורע חוק, זה שמכופף את החוקים ועושה דברים בדרך שלו ויודע אומנויות לחימה, והוא באמת, הוא נשק קטלני, כמו שדני גלובר קורא לו במהלך הסרט, והכי חשוב, הוא עדיין מתאבל על מות אשתו בתאונת דרכים, והוא מה שנקרא suicidal, אז הוא תמיד על הקצה, he's on the edge. בקיצור, כמו שאתם כבר מבינים, שני ההפכים האלה צריכים לעבוד ביחד, הוא לבן, הוא שחור, הוא משוגע, ומסורתי, הם צריכים לעבוד ביחד, להיות שותפים, להתגבר על ההבדלים ביניהם ולפתור את האלומה שבינינו היא לא כל כך מלודרמטית. והנה אנחנו כבר מגיעים לאחת הסיבות הראשונות למה אני כל כך אוהב את נשק קטלני 1. הוא פשוט. מדובר בסרט פשוט. מי שכתב את נשק קטלני, שיין בלק, הוא תסריטאי נהדר ואחד התסריטאים המצליחים ביותר בהוליווד. ואחד הדברים ששיין בלק מאוד מאוד אוהב זה פלפ. מכירים את הסרט ספרות זולה? Pulp Fiction? אז השם מתבסס על מושג שנקרא Pulp Fiction, obviously. ו-Pulp Fiction זה בעצם המותחנים הזולים, מותחני הנייר הזולים, סיפורי בלש, מה שבעבר היה הספרים של ריימונד צ'נדלר, שעם השנים הפכו להיות ספרות יפה.
אז Pulp Fiction זה הספרים הכי זולים, הכי פשוטים, הכי מגזינים שאפשר, בדרך כלל סיפורי בלש, אלימים, סליזים, מאוד מאוד פשוטים. שיין בלק אפילו עשה סרט שלם שנקרא Kiss Kiss Bang Bang, שמתייחס לפלפ פיקשן. אז הוא מאוד מאוד אוהב ספרות פלפ, ואחד המאפיינים הידועים של ספרות פלפ, מעבר לעובדה שמדובר בתעלומות בלש סופר סופר פשטניות, היא שבדרך כלל יש שתי תעלומות שכביכול לא קשורות אחת לשנייה, אבל כל מי שמכיר את הז'אנר יודע שמתישהו הם ייפגשו ויובילו את הבלש לפתרון. והתעלומות האלה תמיד עוסקות בצד הנמוך של החיים. סמים וזנות ופשע זול, לא דברים גבוהים מדי. וזה נשק קטלני אחד, הוא מאוד מאוד סטרייט פורד והוא מאוד מאוד פשוט. שיין בלק לוקח את האהבה שלו לתסריטים עם עלילה פשוטה וקוהרנטית שבהם הבלש צריך לתפור כמה רמזים ביחד בשביל להגיע לתפוס את הבאד גאי, ומשלב את זה עם הבאדי קאפ. הבאדי קאפ זה לא משהו חדש בכלל, אפשר עוד לראות את זה מימי הפילם נואר של שנות ה-30 ו-40, כבר אז אפשר למצוא סרטי באדי קאפ מוביז. אחד הגדולים ביותר עד יציאת נשק קטלני היה 48 שעות עם אדי מרפי וניק נולטי, שבעצם לקח את הבאדי קאפ והפך את זה גם למשהו שהוא מתעסק בנושאים של גזע, פושע שחור עם שוטר לבן, אבל 48 שעות לא המציא את הנוסחה הזאת, הרי הקשר הצרפתי זכה באוסקר כמה שנים קודם לכן, והוא לגמרי בודי קופ, פשוט לא מצחיק. אז נשק קטלני בעצם בונה על ההצלחה של 48 שעות והקשר הצרפתי וכן הלאה וכן הלאה, ולוקח את העניין הזה של שחור ולבן, רק שפה הוא עושה היפוך. השחור, איש המשפחה, המצליח, המבוסס, הוא השוטר. והלבן, הפרוע, זה שמעלך על הצדדים האפורים של החוק, הוא הלבן. וביחד הם נאלצים לפתור את התעלומה הלא באמת מסובכת. כאמור, יש שני מקרים שמרגישים לא קשורים, אבל כמובן מצטלבים באמצע, והם צריכים לגשר על כל הפערים שלהם. אז כמו שאתם רואים, כבר ברמת התסריט, אין פה שום דבר חדש כביכול. וגם ברמת הבימוי של ריצ'רד דונר, גם אין פה איזושהי בשורה. ריצ'רד דונר שביים את סופרמן ואת הגוניז ודי אומן, הוא במאי מאוד מאוד מכובד בהוליווד, אבל הוא מה שאנחנו אוהבים לקרוא לו במאי טכנאי, אוקיי? הוא במאי מקצוען, כזה שבא ב-8 והולך ב-7, או מתי שגומרים לצלם בהוליווד, יודע בדיוק איפה לשים את המצלמה, יודע לדבר עם השחקנים, יודע לעשות הכל כמו שצריך, ואין לו איזשהו חותם סגנוני יוצא דופן. הוא מתאים את עצמו לז'אנר שבו הוא נמצא. לרוב ריצ'רד דונר התעסק בסרטי אקשן או דברים בעולמות האלה, כי אלה הלהיטים, אלה הדברים שהאולפנים היו נותנים לו. הוא במאי מאוד אמין, הוא במאי שעומד בזמן, כמו שאומרים, under budget and under schedule, וכאמור הוא איש מאוד אמין כאיש מקצוע. ונשק קטלני, שהוא לחלוטין תוצר אולפנים קלאסי, להיט מיינסטרים שכאילו הולך על בטוח ועדיין עם איזשהו אדג', הוא כאילו סרט שתפור לחלוטין על דונר. מה שכן מאוד יפה בנשק קטלני הוא שדונר ראה את הפוטנציאל של הזיווג הזה של מל גיבסון ודני גלובר, הוא ראה את הכימיה, הוא הבין שיש פה בסיס לפרנצ'ייז, וכשהגיע הרגע לעשות את סרט ההמשך, הוא כמובן מיד קפץ על ההזדמנות, ולמעשה סוג של הפך את נשק קטלני למורשת שלו. הוא ביים את 4 הסרטים, הוא היה אמור לביים את הסרט החמישי, שמדברים עליו שייצא כבר מלא מלא שנים, אבל דונר לצערנו נפטר לפני כמה שנים, במותו ציווה לנו את החיים, כמו שאומרים, והוא השאיר הוראות מפורשות שמי שיחליף אותו בכיסא הבמאי הוא לא אחר מאשר מל גיבסון בעצמו. וואו, איזה פרויקט מסקרן, אם אי פעם הוא יצא. אני אפילו לא בטוח שאני רוצה לראות את נשק קטלני גרסת בית האבות, אבל מי יודע, אולי יום אחד נראה את נשק קטלני 5. אז כמו שכבר אמרנו, ברמת הבימוי אין פה בשורה קולנועית, ריצ'רד דונר עושה את מה שהוא צריך לעשות, הוא לוקח את התסריט הזה ומעמיד אותו מול המצלמה בצורה הכי פשוטה, אני לא אגיד בסיסית או פשטנית כי זה לא נכון וזה יעליב את דונר, כאמור מדובר פה בבמאי מאוד מאוד חכם, מאוד מאוד מקצוען, הוא יודע תמיד איך להעמיד את המצלמה ואיך להוציא את המיזנסצנה הכי טובה לסצנה, ועם זאת יש פה כמה דברים באמת יוצאי דופן ברמת הבימוי והוויז'ואל שאני כן רוצה להתייחס אליהם. וליתר דיוק יש פה 3 סצנות שבעיניי הפכות את נשק קטלני למשהו קצת יוצא דופן. נתחיל מהסוף. יש בסוף נשק קטלני איזושהי סצנת קרב מכות בין מל גיבסון לגרי ביוסי, אני לא אכנס יותר מדי לספוילרים, אבל יש שם קרב מכות. כאמור, אותו סצנה שברמה ויזואלית, על פניו אין בה שום דבר מיוחד. היא די, כמו שאמרתי, סטרייט פורוד, שני אנשים הולכים מכות על דשא של בית. אבל מה שדונר עושה פה ברמת הבימוי הוא מאוד מאוד יפה בעיניי, כי יש לו בעצם שני שחקנים שאמורים להיות כזה
מרשל ארטיסט, ספשייל פורסס, נשקים קטלניים בהוויה שלהם. אבל מה לעשות, שמדובר בשחקנים הוליוודים, שלא יודעים אומנויות לחימה, והם לא כאלה קטלניים כמו שהסרט רוצה שהם יהיו, אבל ריצ'רד דונר מאוד רוצה שנאמין להם. אז שני השחקנים האלה באמת מנהלים את סצנת הקרב הזאת, כמעט ואין שם עבודת כפילים. ומכיוון שהם לא יודעים להילחם כמו שהתסריט בונה אותם, דונר מצלם את הסצנה בצורה כל כך מהקרביים, עם מצלמה שמוחזקת ביד, ויורד שם כאילו גשם מאיזה ברז כיבוי אש, והאורות מסנברים, הוא בעצם מסנבר אותנו וגורם לנו להיות בתוך האקשן, שנרגיש את הכוח ואת האלימות, ואת... למרות שבעצם לא קורה שם שום דבר. כשנגמר את הסצנה אנחנו יוצאים ממנה עם הרגשה שעכשיו ראינו את מרטין ריגס, אחד האנשים הכי בעד-אס בעולם. וכשמסתכלים על הסרט בפעם ה-50, אתה קולט שבעצם אין פה כלום. יש פה בעצם עבודת בימוי מאוד מאוד יפה, שבלי לעשות קונצים מעצבנים כמו מצלמה שזזה בשיא המהירות, שאתה לא רואה כלום, אתה מרגיש את האקשן, אתה רואה את האקשן, אבל בעצם לא ראית שום דבר. וזה אחת מהגדולות של ריצ'רד דונר בעיניי, במאי שבאמת יודע להוציא את הכי טוב שהוא יכול ממה שיש לו. שתי סצנות נוספות יחסית קטנות בנשק קטלני שאני מאוד מאוד אוהב, הן שתי סצנות מאוד מאוד דרמטיות שקשורות למרטין ריגס. אני קורא להן קטנות כי הן לא סצנות ארוכות מדי, והן גם לא סצנות שעל פניו מרגיש שיש בהן משהו מיוחד, אבל כאמור יש בהן משהו מאוד מאוד יפה. הסצנה הנוספת שאני מדבר עליה נמצאת בתחילת הסרט יחסית, כשמרטין ריגס, אנחנו בעצם מבינים שהוא על גבול ההתאבדות והוא מאוד מאוד שבור מהמוות של אשתו, הוא רואה סרטים מצוירים והוא פתאום שולף אקדח ומנסה להתאבד. עכשיו זאת סצנה שגם יחסית לתקופה היא מאוד יוצאת דופן, כי היא באמת מהקרביים, אמיתי מהקרביים. אתה לא רגיל לראות כאלה סצנות בסרט אקשן אולפני, בייסיק, כמו נשק קטלני, או מה שלפחות הוא אמור להיות. הדבר הנוסף שאני מאוד אוהב בסצנה הזאת, זה גם המשחק של מל גיבסון, שהוא כאמור מאוד מאוד מפתיע. אתה לא אמור לראות גיבור אקשן שהוא כל כך שבור רגשית, והוא מביע רגשות בצורה כל כך אקסטרימית, על גבול האובר-אקטינג, והוא בוכה. זה כבר מאוד מפתיע, והדבר הנוסף שאני מאוד מאוד אוהב, זה השוטים המאוד מאוד מסוגננים, הקלוזאפים, האקסטרים קלוזאפים של האקדח והידיים של מרטין ריגס כשהוא טוען את הכדור. זה שוטים שבוודאות לא צולמו בזמן הצילומים עצמם, זה מה שנקרא B-Unit, תוספות מאוחרות יותר, אפשר ממש להרגיש את זה כי הרקע פתאום שחור ושונה והתאורה קצת שונה. אז ברור שזה מולבש, אבל זה עדיין מאוד מאוד מרשים, זה סופר מסוגנן, זה מאוד יוצא דופן לז'אנר, לתקופה, וזה מיד תופס את התשומת לב ומיד מסמן את מרטין ריגס כדמות יוצא דופן בתוך הז'אנר הזה של אקשן מיינסטרימי. והסצנה הקטנה השלישית שאני רוצה לדבר עליה היא הרגע שבו מרטאו מבין שריגס הוא באמת על גבול ההתאבדות, והוא לא מזייף את זה בשביל להוציא פנסיה מוקדמת במחלקה. זה קורה מיד אחרי הרגע האיקוני שמרטין ריגס קופץ מהגג ביחד עם איזה בחור שמאיים להתאבד. כל מי שראה את הסרט לפחות פעם אחת מכיר את הסצנה הזאת, וזו סצנה מאוד מצוטטת וידועה. ומיד אחריה לשני השוטרים יש שיחה קצרה באיזה חנות סגורה, ומל גיבסון עושה את הקרייזי אייז הטובות ביותר בהיסטוריה. באמת, הוא מתחרפן לגמרי שמה, הוא באמת עוד רגע חוצה את הגבול של אובר אקטינג, ומה אני אגיד לכם? זה עובד. זה עובד בגלל שתי סיבות. הראשונה היא שמל גיבסון, למרות כל הבעיות הידועות שלו, שאנחנו כיהודים גם לוקחים ללב יותר מדי, למרות כל זה, וואלה, מדובר פה בשחקן באמת טוב. מל גיבסון לא תמיד היה כוכב אקשן, הוא בכלל התחיל כשחקן דרמטי באוסטרליה, ובסצנה הזאת, שוב, למרות שהוא מלהטט על הגבול של אובר-אקטינג, בסוף הוא באמת מעביר פה פרפורמנס טוב. אין לי מילה אחרת להגיד את זה. הסיבה השנייה שזה עובד, זה שוב, כי מדובר פה במשהו מאוד חריג באקשן מיינסטרים. עכשיו, למה אני מתכוון שאני אומר אקשן מיינסטרים? נשק קטלני, ובעיקר גרסת הבמאי שלו, הם על גבול הריפ-אוף של הארי המזוהם בכיכובו של קלינט איסטווד. ממש, יש שם סצנות שהן אפילו מרגישות מאוד מאוד דומות להארי המזוהם, כולל הסצנה הזאת של להציל את המתאבד. זאת סצנה שיש ליטרלי בהארי המזוהם, ואני גם מזכיר לכם שבהארי המזוהם אחד, מצמידים להארי שותף מקסיקני, כדי שהסרט יהיה סוג של בודי קאפ מובי באיזשהו מקום, קצת כדי להקליל את האווירה. אז נשק קטלני אחד מאוד מאוד נשען על הקלישאות והמסורת של הארי המזוהם אחד.
אבל סצנות כאלה רגשיות, כמו שמרטין ריגס עושה בסרט, זה משהו שאין בסרטי הארי המזוהם, ולא ב-48 שעות, ובעצם באף בודי קאפ מובי לא ראינו גיבור כל כך שבור, כל כך מרוסק נפשית. וזה מוביל אותי בעצם לגדולה האמיתית של נשק קטלני אחד, והיא התסריט המהמם של שיין בלק. עכשיו שיין בלק, ואני מדבר עליו לא מעט בפורמט הזה עם עוד כל מיני סרטים, שיין בלק הוא תסריטאי שדי הבין מה הוא יודע לעשות, והוא עושה אותו פעם אחרי פעם, בגרסה כזאת או אחרת, בהצלחה די גדולה יש לציין. אפשר לבוא ולהגיד שאם ראית סרט אחד של שיין בלק, ובוא נגיד שזה נשק קטלני, בעצם ראית את כולם. כי הם בדרך כלל מתרחשים בקריסמס, והגיבור שלהם הוא איש חוק שהוא שבור נפשית, והוא מוטש והוא מלעטט על הגבול בין המותר והאסור, והרבה פעמים הם סוג של body cop movie שמצמידים לגיבור את ההפך המוחלט ממנו, או לפחות איזושהי דמות שהיא ניגוד מאוד ברור אליו, וכמעט תמיד בסרטים של שיין בלק יש שתי תעלומות שכאמור צריכות להיפגש באמצע, והם כמעט תמיד הסרטים שלו עוסקים באמת במזימות שהן אף פעם לא גדולות מדי מהחיים. כמעט תמיד מדובר באיזושהי קנוניה לא מספיק גדולה ולא כל כך דרמטית. לפעמים זה הולך למקומות מאוד גדולים כמו איירון מן 3, אבל זה גם באיירון מן 3, אם תחשבו על הסרט, הוא סרט בסקופ כל כך יותר קטן מבדרך כלל בסרטי מארוול, כי זה מה ששיין בלק אוהב לעשות. כשהוא קופץ מעל הפופיק ומנסה לעשות דברים גדולים יותר, זה בדרך כלל לא יוצא טוב. התסריט של נשק קטלני הוא בעצם הסרט הראשון ששיין בלק כתב או כתב שצולם, ווואלה תשמעו, מדובר פה בחתיכת הצהרת כוונות. אני באמת חושב שזה תסריט נהדר, כי בעיקר הוא לוקח את כל הקלישאות של הז'אנר ואת כל הקלישאות של דמות הגיבור, ואין קלישאה כמעט שהסרט לא לוקח, ואם הוא לא שובר אותן הוא לפחות מציג אותן בצורה כל כך יוצאת דופן לתקופתו וכל כך מעניינת לתקופתו, עד שבאמת היום קצת קשה לראות את נשק קטלני, אוקיי? בוא נגיד את זה, את האמת. קשה קצת לראות את נשק קטלני, כי גם הקלישאות ששיין בלק שבר או שינה, הפכו לקלישאות בעצמן. ונשק קטלני כפרנצ'ייז הפך להיות כל כך פופולרי, עד שוואלה, כאילו קצת קשה לראות את הסרט הראשון, שהוא גם מאוד רציני והוא אפל יותר, וההומור בו הוא ציני והוא אפל, הסרט הוא ממש לא קומדיית אקשן כמו השני והשלישי, אני אפילו לא מדבר על הרביעי שהוא כבר קומדיה כמעט לחלוטין עם מינימום אקשן. הסרט הראשון הוא הרבה יותר מותחן אקשן, אלים ומתעסק שם בסמים ובפורנו, דברים מאוד מאוד סליזי, וההומור נובע מתוך הסיטואציה המוזרה, מתוך הזיווג בין הדמויות. וכן, קשה להתייחס לנשק קטני ברצינות היום אחרי שהוא הפך להיות כזאת קלישאה מהלכת. אבל אני טוען שאם אתם מצליחים לנתק את הזיכרון הקולקטיבי והתרבותי שלכם מהפרנצ'ייז וממה שנשק קטני הפך להיות, ומהקלישאות וממה שנהיה ממל גיבסון, ואם אתם רוצים לראות מותחן מיינסטרים הוליוודי אבל יוצא דופן, כזה שלקח את המיינסטרים למקומות אפלים יותר, כמו הגיבור שלו, מהלכים על הצד בין המיינסטרים לסליז, נשק קטלני הוא באמת יופי של סרט, ואני שוב אומר, הוא מקום 56 בעיקר בגלל המקום שלו אצלי בלב. ביום רגיל הייתי שם את נשק קטלני אי שם באזור ה-80, ה-90, המקומות האלה, כי שוב, ברמה הקולנועית, אין פה איזושהי בשורה יוצאת דופן, בסוף מדובר פה במותחן שנבנה על חוקי ז'אנר מאוד מאוד ברורים, קצת משחק איתם, קצת שובר אותם, אבל בסוף מהלך בתוך ז'אנר מאוד מאוד ברור. פשוט נשק קטלני עשה את זה כל כך כל כך טוב. ויש עוד שני דברים קטנים שאני רוצה להגיד לטובת נשק קטלני. הדבר הראשון הוא פס הקול המהמם שלו. שוב, משהו שכבר נהיה קלישאה, ואפילו בזמן אמת כשהסרט יצא הוא כבר היה על גבול הצ'יזי. יש לנו פה את מייקל קיימן, אחד המלחינים הבאמת נהדרים של שנות ה-80, שעושה את העבודה שלו כמייקל קיימן. כלומר, התזמור המאוד ייחודי שלו עם חירת הכלים שהיא אופיינית ספציפית למייקל קיימן, וההרמוניות המאוד מאוד מסוימות של קיימן, אבל בשילוב עם גיטרת בלוז על גבול הצ'יזית של אריק קלפטון. עכשיו, נכון, זה נהיה צ'יזי וזה נהיה קלישאה בפני עצמו, וכבר היו אינספור פרודיות על הסטייל הזה של הסקסופון בלוז האולטרה צ'יזי הזה עם הפריטת גיטרה של קלפטון. הכל נכון, זה קלישאה וזה באמת, כאילו עוד שנייה זה מרגיש כמו קני ג'י באמבטיה עם נרות. אבל שוב, תזכרו, ב-1987 הדבר הזה היה יוצא דופן, ויותר מזה יש פה עבודה מאוד מאוד יפה של חלוקת הכלים לפי הדמויות,
והמפגש שלהם באמצע. אם תראו את נשק קטלני עכשיו ותשימו לב למוזיקה, ממש תקשיבו למה שקורה שם, אתם תשימו לב מיד שהסקסופון, שהוא כלי הרבה יותר מכובד ועל גבול הג'אזי, הסקסופון הוא המוזיקה של מרטר. והגיטרה החשמלית, הבלוזית, העצובה שבאה מהמקום של הקרביים, זו המוזיקה של ריגז. התזמורת של מייקל קיימן היא המוזיקה של הסרט, היא עוטפת את כל את הז'אנר בעצם. ובהתחלה של הסרט, הסצנות שלו והסצנות שלו, כל אחת מהן עם מוזיקה משל עצמו, עם פסקול משל עצמו, עם תמות משל עצמו. לקראת אמצע הסרט, כשהיחסים בין שני השוטרים מתחילים להתחמם ולהפשיר, הכלים נפגשים, והתזמורת מתחילה להכיל את הגיטרה ואת הסקסופון בעצם בשילוב בדיוק כמו הדמויות. זה מהדברים הקטנים האלה שאתה לא שם לב עליהם בצפייה ראשונה ושנייה ואפילו שלישית, אבל אלה בדיוק הדברים שהופכים את ריצ'רד דונר לבמאי כל כך כל כך טוב. כי הוא יודע בדיוק איך להגיש את התסריט הזה, להרוז אותו יפה כסרט שמדבר לכולם, ולעשות עבודה כבמאי מאוד מאוד יפה, בלי למשוך תשומת לב לעצמו. הוא נותן לך בדיוק את מה שאתה צריך כצופה. וקטנה נוספת שאני רוצה לתת הנשק קטלני, אני ממליץ לכם בחום לחפש בגוגל את התסריט של נשק קטלני, אני בטוח תוכלו למצוא אותו. תקראו את התסריט, כי לקרוא את התסריט של נשק קטלני זה חוויה כמעט קולנועית בפני עצמה. שיין בלק לא כתב תסריט בשום צורה כמו שנהוג לכתוב תסריט. רוצים דוגמה? יש איזו סצנה קטנה בסרט שהשוטרים נכנסים לבית מאוד מאוד מפואר אי שם בגבעות של הוליווד. מה ששיין בלק כתב בגדול בדפים עצמם של התסריט זה השוטרים נכנסים לבית שהוא כל כך מפואר, דמיינו לעצמכם את הבית המפואר שאני אקנה מהכסף שאני אעשה ממכירת התסריט הזה. זה ליטרלי מה שהוא כתב בתסריט עצמו. זה כל כך שובר את החוקים, אני רק יכול לתאר את הפרצופים של המפיקים שקראו את התסריט הזה והתפוצצו מצחוק בזמן שהם קוראים את התיאורים של שיין בלק ואת הדיאלוגים של שיין בלק ואומרים לעצמם, לא משנה מה, אנחנו ניתן לאיש הזה כסף. זהו, חברים וחברות, זו הייתה החפירה שלי הנשק קטלני, מספר 56 ברשימת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי. אני שוב אומר, זה באמת לא אחד מהסרטים הטובים בהיסטוריה ever, אבל מבחינתי זה באמת סרט עם מקום עמוק בלב, סרט ילדות שלי, סרט שאני חוזר אליו כל פעם מחדש, ואני מודה לכם שהייתם איתי בסרטון הזה, אני מודה לכם אם אתם לוחצים על הלייקים ואם אתם רשומים לערוץ, ואם אתם מגיבים ואנחנו מנהלים שיחה, בין אם על הסרט הזה או על סרטים אחרים, אז אתם בכלל מלכי ומלכות העולם. מלכות? מלכות? איך אומרים? בכל מקרה, תודה רבה שהייתם איתי, אל תשכחו, תראו סרטים, תהיו נחמדים. יאללה ביי!